היי נשים, מה קורות בצ'ופם? אני מיכל. היום אני אראה לכם סרטון שהוא בדרך כלל מאוד מבוקש. בעצם זה מה קיבלתי ליום הולדת שלי. כמובן שהסרטון הזה לא נועד להשוויץ, סך הכל להראות לכם כי זה מסקרן, מעין הול כזה. אז אני לא אציין שמות של מי נתן לי מה, אבל אני רוצה להגיד שאני באמת מודה על הכל. זה באמת לא מובן מאליו לקבל כל כך הרבה אהבה מכם ומהחברים שלי, ובכללי מתנות זה משהו מאוד נחמד, אז תודה. כן, הבנתם למה התכוונתי, אז בואו נתחיל. אוקיי, אז המתנה הראשונה, בואו נפתח אותה. יותר נכון, כבר פתחתי הכל, אני רק אראה לכם. אז יש לי פה את הגופייה הזאתי, פרחונית, שלמטה היא כמו חצאית כזאת, וכן, ככה זה נראה מאחורה, מאוד יפה. משהו שכבר יש לי, וזה תמיד טוב שיש ספייר למקרה שיגמר, כי אני פשוט חורשת עליו, זה הספרי גוף של ויקטוריה סיקרט בריח לוונדר, כל הזמן בצבא בבוקר אני ככה חולה עליו. מללין יש לי פה בדי סקראב בריח קוקנט ורבנה, וכמו שאתם רואים זה נוזלי כזה, ובעצם זה כמו פילינג לגוף, ממש כיף להשתמש בו. ויש לי פה שרשרת חמודה מטופ 10 של המזל שלי, מאזניים, ושרשרת הוואי, וכתר יום הולדת, שלמרות שעברה לי היום הולדת אני אשים אותו ממש עכשיו. פשוט מהמם, איך אני? ויש לי פה את הסוכריה המפחידה הזאתי, עוד סוכריות של לבבות, כריך של נקניקייה שאני חושבת שאני אוכל אותו עכשיו, זה בעצם כאילו גומי. או, קיטקט, אני חולה על זה, וקראנץ', אני גם חולה על זה, וואו, ומלא מלא סוכריות כאלה שזה בטעם שוקולד. וכן, זאת המתנה הזאתי. הולך להיות לי הרבה חורים בשיניים. אוקיי, והמתנה הבאה היא מהפנינג, וזה דובי גדול וחמוד. תראו איזה מאמי הוא, ושאני אוכל לישון איתו ככה בלילה ולהתקרבל איתו. ואני צריכה להתחיל לחשוב על שם לדובי הזה, אז אני כאילו קוראת לו דובי, אבל זה לא דובי, זה פשוט בובה גדולה. המתנה הבאה היא מקסטרו, וזה כובע חמדמד, כן, שיחמם אותי בחורף, או למקרה שיש לי bad hair day, כן, כמו שאתם יודעים. והחולצה המכופתרת הזאת, שמי שמכיר אותי יודע שאני חולה על הסטייל הזה. אז כן, כמו שאתם רואים, אפשר לכפתר פה ולקפל את השרוולים, וזה יכול לשמש גם כשמלה, כי זה מאוד מאוד ארוך. והמתנה הבאה, אני רואה פה מללין. בואו נראה. אז יש לי פה מללין את זה, שאני חושבת שזה למכונית או לארון בגדים, זה מאוד ריחני בריח וניל כמו שאני אוהבת, ובושם קטנטן בריח וניל שאני גם ממש אוהבת, שאפשר לשים אותו בתיק הנסיעות. הריח נפלא. עוד משהו מללין זה גלוס צהבהב, שהוא בטעם בליני, לא יודעת, זה השם שלו, והוא מספר 04, שהוא מתקבל שקוף על השפתיים. ומטופ 10 שרשרת עם האות הראשונה שלי, M, מיכל. והגילים, ומחנות תכשיטים שקוראים לה חותם, קיבלתי, תראו זה חמוד, אז קיבלתי את השרשרת הזאתי, וגם את הבושם מלייף בריח מסק, שככה בעצם הוא נראה. ועוד בושם שקוראים לו anyone, לא יודעת, כן. אז זה הבושם בעצם.
אוקיי, אז זה כל מה שקיבלתי. מקווה שנהניתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי.